סימן רצ"ט סעיף ח. הסעיף שלנו ממשיך לעסוק באדם שהבדיל וברך על היין בוירא פרי הגופן ובשעת ההבדלה דעתו הייתה לשבת אחר כך בסעודה. אז כמו שלמדנו בסעיף הקודם באופן עקרוני ברכת בוירא פרי הגופן שהוא ברך על היין בשעת ההבדלה פותר את היין שהוא ישתה אחר כך בסעודה. לפי הדעה השנייה שלמדנו בסעיף הקודם מתי ברכת היין של ההבדלה פותרת את, בר... את ברכת היין שהוא אמור לסעוד בשעת הסעודה שהוא סועד אחרי ההבדלה זה רק כאשר ההבדלה הייתה אחרי שהוא נטל את ידיו. אם ההבדלה הייתה אחרי שהוא נטל את ידיו לסעודה אז אנחנו רואים את ההבדלה ואת הסעודה כדבר אחד וברכת היין שהוא בירך בשעת ההבדלה פותר את היין שהוא ישתה בשעת הסעודה אבל אם ההבדלה הייתה לפני שהוא נטל את ידיו, אז אנחנו רואים את היין של ההבדלה עם היין של הסעודה כשני דברים נפרדים, ואחד לא פותר את השעיני. זה למדנו בסעיף הקודם. בסעיף שלנו נלמד בעזרת השם, בסעיף ח', שכשם שהיין של ההבדלה פותר את היין שבסעודה מברכה ראשונה, כמו כן ברכה אחרונה, דהיינו ברכת המזון שהוא מברך, על הסעודה פותרת לא רק את היין שהוא שתה בסעודה, אלא גם את היין של ההבדלה, שהוא שתה לפני הסעודה. אם כי יש מי שאומר שזה הכל כאשר הוא שתה יין גם בתוך הסעודה או בברכת המזון, אבל באופן שהוא הבדיל על היין, ובדעתו הייתה אחר כך לשבת בסעודה ולשתות יין גם בסעודה, ובסופו של דבר הוא לא שתה יין בסעודה. ברכת המזון לא פותרת את היין של ההבדלה, כי הוא לא שתה יין גם בסעודה, אז אין מה שיחבר אותו, כך אני מבין, עם היין של הסעודה, וממילא ברכת המזון של הסעודה, באופן כזה שהוא לא שתה יין בסעודה, לא פותרת את היין של ההבדלה מברכה האחרונה. נקרא בפנים את הסעיף. אומר השולחנוך, כשפוטר היין שבתוך המזון, כמו שלמדנו בסעיף הקודם, בסעיף ז', שלפי השיטה הראשונה, בכל גבלה, אדם שהבדיל, ובדעתו הייתה לשבת אחר כך לסעודה, אז ברכת היין של ההבדלה פותרת את היין שבסעודה. לפי השיטה השנייה, רק אם ההבדלה הייתה אחרי שהוא כבר נטל את ידיו, אז רואים את ההבדלה כחלק מהסעודה. על כל פונים, כשפוטר היין שבתוך המזון, כאשר היין של ההבדלה פותר מברכה ראשונה את היין שבתוך המזון, שאין צריך לברך על היין שבתוך המזון, גם אין צריך לברך על הברכה האחרונה, על כוס של ההבדלה. כי ברכת המזון פותרת מברכה האחרונה את היין שלפני הסעודה, את היין של ההבדלה. ואם אין לו אלא כוס אחד, וסבור שיביאו לו יין יותר, ואיבדיל על אותו כוס, ואחר כך לא הביאו לו יותר, אדם שבשעת ההבדלה חשב, שהנה, יש לו יין, יש לו יין לשתות בתוך הסעודה, ובשעת ההבדלה הוא כיוון לפתור את היין שהוא ישתה בתוך הסעודה מברכה ראשונה, ובסופו של דבר לא הביאו לו יין בתוך הסעודה, באופן כזה, יש מי שאומר, שברכת המזון של הסעודה לא פותרת את היין שלפני המסעודה. כיוון שהוא לא שתה יין בתוך הסעודה, הוא לא שתה יין בברכת המזון. יש מי שאומר שצריך לברך ברכה אחרונה על כוס של הבדלה. המשתבר מביא כאן שהראש לא סובר כך. ואין בביאור הגרו דעתו גם כמו המוגן אברום, ועל כן נראה שאם לא ברך קודם הסעודה ברכה אחרונה על היין של ההבדלה, לא יברך אחרי הסעודה, אלא ברכת המזון בדיעבד כן פותרת את היין שלפני, שלפני הסעודה, אף על פי שבסעודה עצמה הוא לא שתה יין. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף ט. בסעיף ט נלמד בעזרת השם שאדם, שוב באותו עניין, אדם עשה הבדלה, רוצה אחר כך לשבת בסעודה, והדין הוא שאם הסעודה שהוא יושב בה אחר כך יש בה פת, אם הוא מביא את הפת, כאשר הוא עושה הבדלה, יכסה את הפת. כי הרי הפת, עדין לברך על הפת לפני שהוא מברך על היין. אז הנה, יש לו כאן יין של הבדלה, יש לו גם פת, ועל מה הוא מברך קודם על היין? זה לא כבוד של הפת, הפת מוקדמת בפסוק ליין. אז לכן, באופן כזה שהוא מביא פת לשולחן, כדי לסעוד כדי לאכול את הפת לאחר ההבדלה, הוא צריך לכסות את הפת בשעת ההבדלה. נקרא בפנים את הסעיף. אם רוצה לסעוד תכף להבדלה, מיד אחרי ההבדלה הוא רוצה לסעוד, המשתברו אומר, אבל אם אינו סועד תכף, אין צריך לכסותו, לא שייך קדימה בזה. רק אם הוא רוצה לסעוד מיד אחרי ההבדלה, אז גם היין וגם הפת עומדים לפניו, והנה הוא מקדים את היין במקום להקדים את הפת, אז הוא צריך לכסות את הפת. אבל אם הוא רוצה לסעוד מאוחר יותר, הוא לא צריך לכסות את הפת. אם רוצה לסעוד תכף להבדלה, צריך להיזהר שלא יביא לחם לשולחן קודם הבדלה. ואם הביא, פורס עליו מפה ומחסנה, לפי שהוא מוקדם בפסוק, וצריך להקדימו אם לא יחסנו. אף על פי אומר המשנה שלמעשה אסור לו לאכול את הפת לפני הבדלה. אבל זה לא קשור, זה לא משנה, אומר המשנה ברורי. כאילו שבעל מעדין נויסן להקדימו, אם כן, הווה ביזוי לפת שיקדים לו דבר אחר, אף על פי שהוא לא יכול לאכול את הפת לפני ההבדלה. זה לא משנה, סוף סוף הפת קודמת בפסוק, צריך להקדים את הפת, ומכיוון שהוא מברך קודם על היין ולא על הפת, הוא צריך על כל פונים לכסות את הפת. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף י', נלמד בעזרת השם את העניין הזה של איסור עשיית מלאכה לפני ההבדלה. המשתבר מביא כאן, שחז"ל המשיכו את קדוש השבש במקצס עד הבדלה. לכן אסור לאדם לעשות מלאכה לפני הבדלה. לא צריך הבדלה בתפילה, לא צריך הבדלה על הכוס. מספיק שהוא אומר המבדיל, או ברוך המבדיל בין קוידש לכויל, או אם מדובר במוצאי שבס, שהוא ליל יום טוב, שהוא רוצה לעשות מלאכה סריח לנפש, שיגיד המבדיל בין קוידש לקוידש, ואז מותר לו לעשות מלאכה. לפני כן אסור לו לעשות מלאכה. יש מי שסובר שהמלאכות שאסורות קודם מהבדלה זה רק מלאכות שיש בהן טורח כגון כותב, הורג, אבל להדליק את הנר, להוציא מרשות לרשות שמלאכות כאילו שאין בהן טורח זה מותר גם לפני שהוא מבדיל אבל ההלכה כל מלאכה אסורה לפני שהוא מבדיל נקרא בפנים את הסעיף אסור לעשות שום מלאכה קודם שיבדיל המשתבר מביא כאן כיוון שלא הבדיל עדיין, חל במקצס קדושס שבוס אולוב ואוסרו חזל במלוכה. חל במקצס קדושס השבוס אולוב ואסרו חזל במלאכה. אסור לעשות שום מלאכה קודם שיבדיל, ואם הבדיל בתפילה מותר, אף על פי שעדיין לא הבדיל על הכוס. ואם צריך לעשות מלאכה קודם שיבדיל בתפילה, אומר המבדיל בין קוידש לחול בלא ברכה, ועושה מלאכה. דהיינו, לא צריך להבדיל על הכוס, לא צריך גם להבדיל בתפילה. מספיק שהוא אומר, ללא תפילה, ללא כוס, המבדיל בין קוידש לחויל, והוא מותר בעשיית מלאכה. וכן נשים שאינם מבדילים בתפילה, יש להן לאדם שיאמרו המבדיל בין קוידש לחויל. קודם שיעשו מלאכה, ואם מדובר במוצאי שבת של יום טף, שיגידו ברוך המבדיל בין קוידש לקוידש. ויש שומרים דקול זה במלאכה גמורה, כגון כותב, הורג, אבל הדלקת הנר בעלמה, או הוצאה מרשות לרשות, אין צריך לזה. זה מלאכות שאין בהן טורח, והן מותרות גם לפני הבדלה. ומזה נתפשט המנהג להקל שמדליקים נרות מיד שיאמרו הקהל בורחו, אבל העיקר כסברה ראשונה, שגם מלאכות כאלו שאין בהן טורח, הן אסורות לפני עשיית הבדלה. ויש אומרים לדלות מים בכל מוצאי שבת, כי בעירה של מרים סובב כל מוצאי שבת, כל הבארות. ומי שפוגע בו וישתה ממנו יתרפא מכל תחלואיו. אז לכן יש כאלה שנוהגים לדלות מים בכל מוצאי שבת. ולא ראיתי למנהג זה.